את הדקות הקרובות אנחנו רוצים לייחד להחלטה הדרמטית של שופטי בג"ץ אתמול לזכות מחמת הספק את ניסים חדד, שהורשע בבית המשפט המחוזי בתל אביב בביצוע מעשה סדום בבנה התינוק של חברתו, ושניים איתנו בעניין הזה. פרופסור בועז סנג'רו, מחבר הספר הרשעת חפים מפשע בישראל ובעולם, וגם עורך הדין יורם שפטל, סנגורו של חדד. ואיתך נתחיל, יורם, ערב טוב. ערב מצוין. אני רוצה שנתעכב טיפה להחלטה במחוזי, שהיא החלטה בסוף היא החלטה מוזרה, באין ראיות ישירות, באין DNA של ניסים חדד. החלטה מוזרה זה לשון המעטה. אני משתדלת להיות מעודנת כדי כן, אבל אני בדרך כלל פחות מעודן על פי אופי. אני יודעת, אבל אני מנסה... לא, אבל אני רוצה לענות על השאלה שלך. אני לא שאלתי, אם אתה מנתק את עצמך מייצוגו, מה היה בבסיס ההחלטה הזו? מה הצדיק אותה? זה בדיוק, אני הבנתי למה הכוונה. בבסיס ההחלטה הייתה תפיסה שאומרת, אדון ניסים חדד, אתה ירדת עם התינוק לחדר הכושר כשהוא בריא, עובדה לא נכונה, עכשיו תוכיח לנו שאין לך אחות. כלומר, עכשיו תוכיח לנו שאתה לא אנסת אותו. זה הבסיס של פסק הדין. עכשיו, בית המשפט העליון קובע, וזה ממצא מכריע, וזה שתי שורות, אז אני אקריא את זה. ההנחה שהפעוט ירד לחדר הכושר ללא כל פגיעה, מבוססת על עדות האם, כי החליף על הפעוט חיתול בבוקר ומצבו היה כשורה. אלא שהחיתול לא נמצא, ועקב מחדלי החקירה החמורים, התביעה מנועה מלטעון שהמערער העלים ראיות. והמשמעות של הדבר הזה, שהתינוק לא ירד בריא, שלא ניתן לקבוע שהתינוק ירד בריא לחדר הכושר, וזה לחלוטין הורס את התיק כולו. ועכשיו, כדי לשים באופן סופי את המסמר האחרון בארון המתים של ההרשעה, בית המשפט קובע ככה: ואשר לכתמי הדם שנמצאו, אינני סבור כי כתמי הדם הזעירים שנמצאו על תחתוניו של המערער בחלק הפנימי ועל כיס מכנסיו מאחור, יש בהם כדי לבסס את הרשעתו, נוכח הקביעה שמדובר בכתמי מריחה, והמערער טוען שהוא פשוט טיפל בתינוק שדימם, אין על זה מחלוקת, וכשהוא הלך להטיל את מימיו, אז כנראה טיפת דם נכנסה לתחתונים שלו. אבל עוד רגע, אפילו בתיאור הגרפי, כי גם השופט עמית מתייחס לתיאור הזה, השופט העליון עמית, והוא רואה את הדברים אחרת, אותה תמונה הוא רואה אותה אחרת, הוא אומר, אם אני מבודדת את רעשי הרקע, פחות או יותר, הוא אומר, אז אני רואה בסוף תינוק שחוזר מחדר הכושר עם ניסים חדד, יש טיפות דם בתחתונים, התינוק מגיע בלי טיטול, ואני מגיע למסקנה בעצם שאני לא יכול לזכות מחמת הספק. כן, אבל יש לנו מצלמת הבטחה. שמתעדת את פניו של התינוק במשך 4.5 דקות מהרגע שהוא יוצא מחדר הכושר עד הרגע שניסים חדד והתינוק נכנסים למעלית לעלות למעלה. ואומר הרופא המשפטי מספר 1 בארץ, דוקטור חן קוגל. שאז אגב הוא לא היה ראש המכון, נכון? אז הוא לא היה, ולכן אז לא האמינו לו, כי הוא עורך דין פרטי שכמובן מעיד לטובת הסנגוריה בגלל הכסף שמשלמים לו, והיום הוא ראש המכון, אז היום הוא בסדר. על כל פנים, זאת הערת אגב. מה שחשוב זה התוכן. אומר, והוא אמר שהוא לא אמר את זה מעולם בשום משפט, אומר דוקטור חן קוגל, כשמסתכלים על פניו של התינוק, שאמור היה להיאנס 5 דקות קודם לכן, והוא בלי חיתול, ויושב על העצם של הנאשם בלי חיתול, ולא מגלה שום סימן כאב, ולא בוכה, ויש אינטראקציה בינו לבין ניסים חדד, אני מוכן לשים את כל יוקרתי המקצועית שהתינוק לא רק שלא נאנס, לא נפגע בשום צורה שהיא באופן ממשי בחדר הכושר לפני 5 דקות. למה אם אפשר בכלל להעריך, למה המשטרה, וגם על כך הם מקבלים במשטרה הערה מהשופטים, למה הם ננהלו רק על הגרסה הזו? למה אטמו את עצמם לכל אפשרות אחרת, שיתכנו גם סיבות רפואיות אחרות? אי אפשר לבוא בטענות למשטרה. הייתה כאן פרקליטה מלווה מהרגע הראשון. זאת אומרת, כל הטענות על כל מחדלי החקירה, זה לא המשטרה, זה הפרקליטות. הפרקליטות פיקחה על החקירה הזאת מהרגע הראשון. אוקיי, אז למה הפרקליטות ננהלה על הגרסה הזו? אבל לא רק זה, יש פה דבר הרבה יותר מחריד. טען ניסים חדד בהודעתו הראשונה במשטרה,
אני, לאחר שבני זוג שהתעמלו יחד איתי והתינוק בחדר הכושר, לאחר שהם עזבו, נשארתי עם התינוק מקסימום 5-6 דקות. עכשיו, יש קלטת שמתעדת מועד כניסה ויציאה של כל מי שנכנס לחדר הכושר. בדרך מסתורין במרכאות, הקלטת שמתעדת את מועד יציאת בני הזוג חדד מחדר הכושר, שאם היא הייתה נמצאת לא הייתה כתב אישום, לא היה כתב אישום, נעלמה. איך נעלמה? מה ההשערה שלך? זה לא יאומן. מה הייתה ההשערה שלכם? הדבר הדרמטי זה לא הזיכוי, זה ההרשעה. אני יודעת, אבל איך נעלמה הקלטת? והאם ייתכן שמישהו פגע בילד או ש... הקלטת לא נעלמה, לעניות דעתי, פה זה לא התקבל. מי להערכתכם העלים אותה? בזדון. איך? איך? פשוט, המשטרה לקחה אותה והשמידה אותה. אז אתה כן מייחס משהו למשטרה פה, לא רק לפרקליטות. והפרקליטה המלווה, כשקיבלו את כל החומר בפרקליטות וראו שאין את הקלטת שמתעדת את יציאת בני הזוג בר, הם לא הלכו עוד פעם לבניין כדי לצלם. הרי זה לא נשמע כדבר הזה. בשורה התחתונה הילד לא נפגע מינית? הילד מינית לא נפגע. כמו שחן קוגל אומר, ככל הנראה פיסורה שבמשך אותו יום הלכה, פיסורה זה דימום בפי הטבעת כתוצאה מקרע. איך הוא נגרם? הילד מקבל מגיל 3 חודשים ברזל באופן קבוע בגלל אנמיה. ברזל גורם לעצירות, גורם לכאבה קשה שיכולה לגרום לפיסורה. להסביר את הקרעים ואת הדימום. שמע, זה נשמע סיפור קפקאי לחלוטין. נכון. וההרשעה הזו במחוזי, מרבית האנשים, אני לא יודעת אם לא ממשיכים הלאה, אבל הסיכוי שהמשיכו הלאה ויערערו וינסו, ולא רק יצעקו אני זכאי, אלא ינסו לחשוב, כמעט ולא קיימת בישראל. איך אפשר להרשיע בישראל על בסיס ראיות נסיבתיות, הרשעה כל כך גורפת ולשלוח אדם ל-17 שנים לכלא? אני רוצה להגיד לך דבר הרבה יותר קשה. פסק הדין בדעת מיעוט המרשיע של כבוד השופט עמית מאפיין את הפסיקה של בית המשפט העליון בפלילים, ופסק הדין המזכה הוא חריג שבחריג. ולכן בכל רגע נתון במדינת ישראל שיש בה 15,000 אסירים פליליים, כ10% מהם לא צדיקים גדולים, אבל לא יושבים בבית הסוהר בגין המעשה שעשו. ויש מאות אסירים, בגלל שיש לנו 99.9% הרשעות, מאות אסירים, חלקם לקוחות שלי, שהודו בהמלצתי בעבירות שהם לא עשו, מפחד שאם הם לא יודו, ירשיעו אותם בעבירה עוד יותר חמורה שגם אותם כמובן לא עשו. אז מה אתה אומר בעצם? שאתה זורם עם המערכת, עם השיטה, כי אין ברירה? נכון, ומזלי מתמזל, ומדי פעם אני מצליח לזכות אנשים ולשחרר אותם, אם בערכאה ראשונה, אם בערכאת ערעור. בסופו של דבר בישראל, אנחנו רגע דיברנו על מעצרים, ואני מניחה שמרים פיירברג, עוד לפני שהתברר מה עשתה ולא עשתה, תורשה בהבל פה על ידי לא מעט אנשים, ואין לי מושג מה עשתה או לא עשתה כמובן. אבל בסוף במדינת ישראל, אתה אומר, זה לא רק הדיבור התקשורתי. בישראל בתי משפט, במקרים רבים מדי, מרשיעים לא בשאלה האם אדם אשם, הרי לא צריך, השאלה היא לא האם אשם או לא, האם יש די ראיות לכך שעשה מה שמיוחס לו או לא. נכון מאוד, ואני אומר לך שמה שקורה בפועל בהמון תיקים, זה שבית המשפט מקבל תחושת בטן, שהנאשם שבפניו ביצע את העבירה או חלק מן העבירות בהם הוא מואשם, במיוחד כשאין חשודים אחרים ברקע. ואז כמו שאומרים בלשון עממית, הלך עליו. כן. אני מאוד מודה לך, עורך דין שפטל, על הדברים, ומצטרף לנו באותו עניין פרופסור בועז סנג'רו, שדעתו בעניין, והוא גם מרבה לכתוב על כך, על המתרחש בישראל, ושיטת המשפט בישראל ידועה. בועז, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. בסוף זה הסיפור, לא שואלים, גם לא בבית משפט, האם עשה או לא, שואלים, מנסים לשאול האם עשה או לא, ולא האם יש די ראיות, לא נסיבתיות, ראיות ישירות שקושרות את האיש למעשה. את שתי השאלות שואלים. קודם כל צריך להגיד שזיכוי כזה הוא בעיניי לפחות יום חג למערכת שלנו וגם לחברה הישראלית. כי כמעט ואין זיכויים במדינת ישראל, ולכן כשכבר מועילים ומזכים אדם,
אז אנחנו צריכים לשמוח על כך כחברה, ואחר כך צריך להפיק לקחים. צריך לבדוק מפסק הדין, שהיום לקראת התוכנית קראתי אותו, פסק דין של 180 עמודים של בית המשפט העליון, ולראות את הליקויים שאפשרו מצב שבו 3 שופטים בבית המשפט המחוזי מרשיעים על סמך תשתית ראייתית כל כך, הייתי אומר, עלובה. אז בית המשפט מצביע שם על כמה דברים שלפי המחקרים שלי הם מאפיינים הרבה מאוד פסקי דין שלנו. צריך להבין שזה לא פסק דין יוצא דופן שבו אדם מורשע כשהוא צריך היה להיות מזוכה. תופעה אחת היא מה שאני מכנה הקונספציה של אשמת החשוד. בית המשפט בפסק הדין הזה מתייחס אליה במינוח האמריקני tunnel vision, ראיית מנהרה. חוקרי המשטרה לא רואים הצידה, הם מסמנים לעצמם מטרה, הם החליטו שהוא עבר את העבירה, הם מחפשים רק ראיות לאשמתו והם בכלל לא מבחינים בראיות שמצביעות על כך שהוא חף מפשע. בעקבות החוקרים לעתים קרובות גם התובעים הולכים באותה ראיית מנהרה, ולצערי לעתים קרובות גם שופטים נשבים בקונספציה הזו שאומרת שהחשוד הוא זה שעבר את העבירה. במקרה הזה, למרבה המזל, בבית המשפט העליון לא המשיכו באותה דרך, אבל הרבה פעמים, לרוב אפילו, הטעות מונצחת. עוד דבר שרואים זה יחס נכון אל מה שנקרא הספק הסביר. אנחנו כחברה מצהירים הצהרות מאוד יפות, אדם הוא חף מפשע עד שתוכח אשמתו, מעבר לספק סביר. אבל במציאות יום יום מרשיעים אנשים גם כשיש ספקות באשמה שלהם, זו נטייה אנושית כמעט מובנת, אבל הם צריכים לדעת להתגבר עליה של בסוף שופטים. אנחנו חוזרים פעם אחר פעם לשאלת המוצא. אני חושבת שהיא הודגמה היטב גם במשפט זדור ובמשפטים אחרים. למה בסופו של דבר בישראל, הרי אם יש שופט אחד, אדם מיומן, זה המקצוע שלו, רזומה של שיפוט משמעותי מאחוריו, אם הצלחת לעורר ספקות אצל שופט אחד, למה על בסיס זה אתה לא מזוכה? למה צריך רוב? זה אחד הליקויים באמת במערכת הצודקת שצריך היה לקבוע שההרשעה תהיה רק פה אחד. עוד אנחנו רואים, במקרה הזה זה לא היה עוזר, כי במחוזי הוא הורשע פה אחד. נכון. אנחנו רואים במקרה הזה גם את היחס לעדי ההגנה, והוא יחס שונה מהרגיל. כאן עדי ההגנה זכו ברספקט של בית המשפט, זכו בכבוד, ולרוב השופטים נוטים להעדיף באופן מובהק את שופטי התביעה, את המומחים מטעם התביעה, מטעם המשטרה, ואין סיכויים רציניים לנאשם. קודם כל, לעתים אין לו משאבים להביא מומחים, אבל גם כשהוא מביא, מאוד מזלזלים בהם. כאן, כפי שצוין קודם, העד מטעם ההגנה היה דוקטור חן קוגל, שהוא אוטוריטה שאין עליה עוררין, והוא היום גם ראש המכון לרפואה משפטית, אז בית המשפט מתייחס אליו בכבוד, אבל ראיתי יותר מדי פסקי דין שבהם מזלזלים במומחים מטעם ההגנה, גם כשהממצאים שלהם מעוררים ספקות מאוד רציניים. אולי מה שעוד פה שיחק לרעתו של ניסים חדד היא העובדה שמדובר בתינוק, במקרה מזעזע, בתיאורים קשים, ואין שום באמת אופציה אחרת של חשוד נוסף, אז צריך למצוא מישהו שאשם במה שקרה לילד, וצריך להסביר את הדימום ואת הקרעים ואת המחשבה שמשהו נורא עוללו לו. קשה לעמוד מנגד. זה קורה גם במקרים של רצח. אנחנו כחברה מתקשים לקבל שאדם נרצח ולא ישב מישהו בכלא, ואז מרשיעים לפעמים את האדם הלא נכון, כמו שאני מעריך שקרה במקרה של זדורוב. באיזו מידה אתה חושב, אני מניחה שיש אחוז מסוים, אבל עד כמה רווחת תופעה שבה אנשים שחפים מפשע יושבים בכלא הישראלי, אל מול עבריינים שמסתובבים חופשי? כן, אז את המשוואה הזו אני לא הייתי עושה. אני חושב שאנחנו כחברה צריכים לחשוש יותר מהרשעה של חף מפשע מאשר מזיכוי של אשם. זיכויים של אשמים מן הסתם קורים, המשטרה צריכה להשתכלל ולהשתדל לאסוף ראיות, אבל צריך להרשיע אדם כשיש נגדו ראיות ולא לפי תחושת בטן ולא בכאילו ולא בלעגל פינות. והמקרה שבו אנחנו כחברה מרשיעים חף מפשע זה אסון, זה דבר נוראי שאנחנו מאבדים את הזכות המוסרית שלנו לשפוט אנשים ולשלוח אותם למאסר, ואנחנו צריכים גם לטובתנו, לא רק לטובתם, לעשות כל מאמץ כדי למנוע את זה, ועושים מעט מאוד. אנחנו כמעט לא עושים כלום כדי להגביר את הזהירות. אני עכשיו מפרסם ספר, הוא עוד לא בגרסה עברית, הוא נקרא Safety from False Convictions, שהוא מציע דרכים איך להפוך את המערכת לזהירה יותר. המערכת כיום היא מערכת רשלנית,
ואנחנו לעתים קרובות מאוד מרשיעים חפים מפשע. מה יהיו הדברים הנכונים לעשות אם כך, על מנת לשנות את המצב בלבד חקיקה כזו שאולי טיפה תיתן יותר משקל, לא לחזקת החפות כמו לאפשרות שמדובר בספק סביר ויש להיצמד אליו בזיכוי? כן, צריכים לעשות כאן הרבה מהלכים. צריך קודם כל הפנמה שיש תופעה של הרשעת חפים מפשע. יש שמכחישים את התופעה הזו. בשנים האחרונות כבר פחות אפשר להכחיש אותה בגלל השוואות גנטיות שנעשות במקומות אחרים, שמצביעות על כך שיש תופעה כזו. צריך לשנות את החקיקה. אצלנו קל מאוד להרשיע אדם. למרות ההצהרה של מעבר לספק סביר, אפשר להרשיע אדם על פי החוק והפסיקה על סמך ראיה אחת ויחידה. זו יכולה להיות עדות ראייה, זו יכולה להיות הודעה, זו יכולה להיות ראייה מדעית כלשהי, אבל בכל הראיות האלה המחקרים מלמדים שיש גם טעויות. ומכיוון שאין אף ראיה שהיא נותנת תוצאה נכונה באופן מוחלט, צריך לקבוע כלל משפטי בחוק שאי אפשר יהיה להרשיע על סמך ראיה אחת ויחידה. זו כבר תהיה התקדמות מאוד גדולה בכיוון של זהירות. יש עוד הרבה מהלכים שצריך לעשות. עסקות הטיעון למשל, זה לא המקרה הזה, אבל אם את שואלת איך אפשר לשפר את המערכת, זאת תעשייה של הרשאות, שבחלק משמעותי מהן הן הרשאות שווא. כן, אנחנו מנהלים כמעט את כל התיקים בדרך של עסקת טיעון. זה גם כמעט מה שאמר, זה די מתכתב עם מה שאמר קודם עורך דין שפטר. אני לפעמים אומר לקליינטים שלי, תודו בדברים שלא עשיתם, על מנת שלא תחטפו הרבה יותר על דברים שמייחסים לכם, וזה חלק מהסיפור בעסקאות טיעון. אני מאוד מודה לך, פרופסור סנג'ר, תודה רבה לך. ערב טוב.